גולדשטיין. איילת שטיינברג. מה זה מצטיין? כמה זה חשוב? זה חשוב לאמא, זה חשוב לאבא, זה פחות חשוב לילדים, ואולי להשוויץ בפני נכדים. בכל מקרה, בקורות חיים, לכל החיים, יהיה כתוב, מצטיין, נשיא, מצטיין רקטור, מצטיין דיקן. היום אני רואה בהצלחה. להגיד לכם תודה, כי מעבר לזה שאתם מצטיינים ואתם מקדמים את עצמכם, ההצטיינות שלכם דוחפת את כל בית הספר למעלה. אנחנו כמובן אוהבים ומוכירים ומסייעים לכל הסטודנטים שנמצאים אצלנו, אבל לדעתי יש תפקיד חשוב במיוחד לסטודנטים המצטיינים, באמת בהעלאת הרמה, בהעלאת קרנו של בית הספר מבפנים ומבחוץ. חשוב לנו להמשיך ללוות, לקדם אתכם, ואנחנו בטוחים שכמו שאתם מצטיינים היום, הגישה, ההשקעה, הנכונות שאתם הבאתם איתכם גם יגרמו לכם להצטיין בהמשך, ואנחנו נשמח להמשיך וללוות ולעזור לכם להגיד. הצטיינות היא שילוב של תכונות אופי, כגון נחישות, עקשנות, יכולת עמידה בלחצים ואופטימיות. המצטיין יודע לבחון את המציאות לטווח הארוך, יודע להתמודד עם ההפסדים הקיימים בה, כדי להשיג את המטרות שלו. הפסדים אלו אומנם נלקחים על ידו בחשבון מראש, ומסיימים לו בסופו של דבר להתמודד עם המציאות המאתגרת ולהוביל אותו להישגים. אנחנו מקצוע שבסוף בסוף משלמים לך ורוצים שתעשה משהו כדי שתגיד את האמת. והבחינה הזאת אין לנו מקצועות כאלה, אני מאוד מברך אתכם שהגעתם למקצוע כמו שתצליחו לשרוד בו ולהצליח בו. אני רוצה מאוד להודות לכם על החזרה. Thank you.